אני חושב שזה פרייסלס, כי אלה הנקודות חולשה שלך, אלה הנקודות חוזקה שלך בגוף. זה מה שאנחנו רוצים לשפר. זה משהו מאוד מאוד גדול בחיים של שחקן צעיר יכולים להיות, לדעתי. שזה מאוד חשוב שיהיה משהו מדיד ולהשתמש בדאטה שוואנסקרין יכול לתת לנו, כי זה מעבר לניסיון טוב של מאמן טוב. תמיד אתה צריך שזה יהיה מגובה במספרים, תמיד אתה צריך שזה יהיה מגובה בזוויות, שתוכל לראות ולהשוות. אני חושב שזה לקחת באמת את העבודה שלנו, של המאמני כושר, של הפיזיותרפיסטים, לקחת את זה קדימה. כי תמיד אנחנו יכולים לבוא ולהגיד, אני מרגיש, אני חושב, אני יודע, אבל שיש לך מספרים, שיש לך תמונות, שאתה יכול לשבת עם השחקן או עם המאמן כדורסל ולהראות להם באופן באמת רציני ומדיד, אז כל התמונה משתנה, ובעצם בוואנסקרין יש לנו את האפשרות המאוד מאוד פשוטה הזאת. אני חושב שכל הורה שאכפת לו מהבריאות של הילד שלו כספורטאי, ורוצה שהילד שלו יחייך וישמח ללכת לאימונים, ויהיה כשיר ללכת לאימונים, ולא יצטרך לשבת על הספסל בצד באימונים, שזה משהו שאנחנו מאוד לא אוהבים לראות שחקנים צעירים וגם בוגרים. אני חושב שזה no brainer, זה כלי שחייבים להשתמש בו, אם אפשר להשתמש בו, והוא נגיש, והוא פה בשבילנו, ויש לנו גם אנשי מקצוע שלנו שעובדים איתו. אני חושב כל הורה רוצה שהילד שלו יהיה בריא ומאושר, וכמובן שישתפר ויתפתח בתור שחקן, וזה כלי מאוד חשוב בהתפתחות של השחקנים. אנחנו לא עשינו את זה כי תמיד זה לא היה כזה נגיש, זה לא היה מדיד, שאתה מדבר על מסה של שחקנים כמו במחלקת נוער, שאתה רוצה באמת לגעת בהמון המון שחקנים, שלא תמיד יש להם את האפשרות לעבוד עם הטכנולוגיות הגבוהות או המתקדמות, ולא תמיד יש סביבם את האנשי מקצוע הכי מדהימים כל הזמן 24/7. בעצם הכלי הזה של וואנסקרין בא לתת לנו את האופציה הפשוטה הזאת, שכל אחד יכול בעצם לראות ולקבל את הניתוח של עצמו, כמובן גם עם האנשי מקצוע שסובבים אותם, אבל זה כלי שהוא מאוד מאוד פשוט והוא מאוד מאוד נגיש, ואני חושב שזה משהו שלא היה עד היום. אני חושב שזה פרייסלס, כי קודם כל אתה מכניס את השחקן הצעיר, את הילד, שעד היום לא הייתה לו שום הבנה בזה, בעצם אתה בא ואתה אומר לו, שמע, אלה הנקודות חולשה שלך, אלה הנקודות חוזקה שלך בגוף. זה מה שאנחנו רוצים לשפר. על פי זה אנחנו נבנה את התוכנית אימונים, ואז יש לך אינגייג'מנט הרבה יותר טוב עם השחקן, וברגע שהשחקן מבין שאתה עושה משהו שהוא באמת הרבה יותר מרק להרגיש, גם השחקן הרבה יותר בתמונה ורוצה לקחת חלק, וזה גם מגרה אותם, אני חושב שזה מגרה אותם, ששחקן יודע שעוד חודשיים הוא צריך להיות בנקודה אחרת ממה שהתחלנו עכשיו, זה בעצם נותן לו את הדרייב הזה, ואנחנו יכולים לשבת, לנתח איתו את הדברים, לראות אם התקדמנו, לראות אם הלכנו אחורה, אם יש איזו רגרסיה, אם יש איזו בעיה שמציקה לו, איזו פציעה. בעצם אתה יוצר איזה סוג של שיח משותף ביחד עם השחקן, כמובן שאתה כאיש מקצוע מנחה אותו, אבל יש פה איזו עבודה משותפת, שנותנת גם לשחקן איזושהי הבנה לגבי הגוף שלו, וזו תחילה של לימוד. שחקן הוא לא איש מקצוע, והוא לא צריך לדעת מה לעשות עם זה, אבל הוא כן מתחיל להבין שיש פה תהליך מסוים. תראה, צריך להיות כנים. מאמני כושר או פיזיותרפיסטים, או אפילו מאמני כדורסל, הם לא קוסמים. אף פעם אי אפשר למנוע פציעה ב-100%. התפקיד שלנו זה למזער, ולעזור לשחקנים להישאר כמה שיותר בריאים ולמקסם ביצועים. בעצם ברגע שאנחנו יכולים לראות אסימטריה של הגוף, לראות חוסר, לראות חולשות מסוימות, לראות בעיות בטווחי תנועה, באיך ששחקן נוחת, באיך ששחקן קופץ, אנחנו יכולים יותר נכון להבין מה הריסק פקטור שלו, ובאמת לנסות לבנות תוכנית שתהיה כמניעתית בשבילו, שתוכל לעזור לו להתמודד עם העומסים, תוכל לעזור לו לבנות תוכנית כוח יותר נכונה, או ניהול עומסים הרבה יותר נכון, ובעצם זאת המטרה, זאת אחת המטרות העיקריות היום שאנחנו מדברים על כדורסלנים, גם ברמות הגבוהות וגם בגילאים הצעירים, זה אנחנו רוצים שחקנים שהם ב-availability, שאנחנו יכולים להשתמש בהם למגרש והם לא פצועים, ובעצם הכלי הזה הוא בא ועוזר לנו למזער את הסיכויים להיפצע.
היית עושה? אז אני חושב שזה חשוב במיוחד לשחקנים צעירים שנמצאים במחלקת נוער ונמצאים הרבה שנים באותה מחלקה עם כמעט אותם אנשי מקצוע. זה הפלוס הגדול, שיש לך שחקן שאתה מקבל אותו בגיל מאוד מאוד צעיר, ואתה יכול לפתח איתו תהליך, ואתה יכול לראות איפה הוא היה בכל נקודה, נגיד אתה מחליט לעשות 3-4 בדיקות כאלה בעונה או יותר, יש לך תמיד את הגרף שיפור, אתה יכול לראות איך קיבלת שחקן, איך הוא מתפתח, איפה הבעיות שלו, איך אתה באמת רוצה לקחת את השחקן ולבנות משהו שהוא מתאים לו, והוא באמת לפרופיל שלו. אז אני חושב שזה משהו מאוד מאוד גדול, להביא טכנולוגיה כל כך טובה, בעצם כמעט לכל משק בית, בוא נקרא לזה ככה, של ספורטאי צעיר, וזה יתרון גדול שאתה יכול לקבל את זה לאורך זמן. זה לא משהו שאתה משתמש בו פעם אחת וזהו, זה משהו שהוא באמת יכול ללוות אותך ולתת לך מושג קלוש, ומעבר לזה, לאיך אתה צריך לעבוד, איך אתה מתפקד, מה הבעיות שלך, מה הנקודות חולשה שלך, איך אנחנו רוצים לפתח שחקן. לנו, לאנשי מקצוע, זה הרבה יותר גדול מאשר השחקנים עצמם, כי אנחנו גם מקבלים איזה המון דאטה שאנחנו צריכים לעבוד עם זה, אבל גם השחקנים וגם כל מי שמלווה את השחקן יכול לקבל תמונה הרבה יותר ברורה, ואתה גם יודע למה לצפות מהשחקן, אתה יודע מה אתה רוצה ממנו, איך אתה רוצה לבנות את זה, מה הציפיות הגופניות, מה הפרופיל הגופני שלו. זה משהו מאוד מאוד גדול בחיים של שחקן צעיר יכולים להיות, כדעתי.